שלום, ערב טוב. תודה שוב לדימה שארגן את המפגש המעניין הזה, ואני אתן כמה מילות הקדמה ואחר כך נציג את המשתתפים. אני תהילה אלטשולר, אני עומדת בראש פרויקט רפורמות במדיה במכון הישראלי לדמוקרטיה. מחקר מדיניות, או יותר נכון ספר בנושא ממשל פתוח והמרכיבים השונים שלו שכתבתי בשנה האחרונה, יוצא לאור השבוע. אתם יכולים לברך אותי. ואכן אנחנו עוסקים, המחקר הזה עוסק באמת בתחומים של ממשל פתוח וגם של שיתוף ציבור. אז ניתן איזשהו סוג של פריימורק למושב הזה, ואחר כך באמת נפנה לדוברים. אז אני חושבת שהשאלה המרכזית היא, או יש אולי כמה שאלות שאפשר לשאול, והשאלה הראשונה היא, במה בכלל מועילה הנגשה מלאה של מידע לציבור? או שאלה אחרת יכולה להיות, איך אפשר לגרום לרשויות ציבוריות להפנים את הערך אפילו המהפכני של משוב מצד הציבור? מה ירוויחו מכך האזרחים? מה ירוויח מזה העולם העסקי? שאלת מיליון דולר אולי, איך אפשר להיעזר בחוכמת ההמונים בלי להסתכן ברעש מגמתי, או אפילו, תסלחו לי, בטיפשות הטרולים, אם אפשר לתרגם את זה מאנגלית, איך אפשר לשלב בין השתתפות ציבורית מקוונת לבין פרקטיקות מסורתיות של קבלת החלטות? ואלה שאלות פתוחות, אני יכולה לומר לכם בצער מסוים שסיפורי ההצלחה טרם נכתבו. אבל מדיניות ממשל פתוח כמו שהיא מתגבשת בישראל וגם בכלל העולם המערבי מבקשת באמת לרתום טכנולוגיות חדשות לצורך יצירת דרכי תקשורת בין הממשל לבין אזרחים. והזכרת פה דימה קודם את מדיניות הממשל הפתוח בארצות הברית. אפשר לומר שזו מדיניות האם, אותו ממורנדום שפרסם ברק אובמה יום אחרי כניסתו לתפקיד ב-2009. זה איזשהו סוג של רגע מכונן בהיסטוריה של הממשל הפתוח, ושם הוא הזכיר שלו רקם שלושה עקרונות שלאחר מכן זכו באמת לאזכורים שניונים בהרבה מאוד מסמכי מדיניות וגם בספרות. והעקרונות האלה הם שקיפות בראש ובראשונה, אחר כך השתתפות ציבורית, והדבר השלישי הוא שיתוף פעולה פנים שלטוני, שהוא גם דבר משמעותי מאוד שידרוש סוג של התארגנות אחרת לגמרי מזו שאנחנו מכירים היום. עכשיו, אין חדש בזה שלציבור יש זכות לבקר את השלטון או להשתתף בקבלת החלטות. זה דבר שהייתי אומרת ההיסטוריה שלו כי מההשכלה, והוא מוכר למעשה בכל משטר דמוקרטי בעולם. עכשיו, אנחנו גם מצד שני לא מבקשים להחליף את הדמוקרטיה הייצוגית, אנחנו רוצים ליצור סוג של פוטנציאל לערב אזרחים כמשתתפים פעילים בהליכים שלטוניים. אבל אני יכולה לומר, דווקא משום שאני יושבת היום באדבוקסי גרופ ולא באקדמיה פרסה, שדי ברור שהמנופים המרכזיים של המדיניות הציבורית במאה ה-21 יהיו באמת סוג של הנגשת מידע מצד אחד ושיתוף של הציבור מהצד האחר. מדוע? מפני שזה יכול לקדם אחריותיות ודיווחיות כלפי האזרחים, זה יכול לשפר את היעילות של שירותים שלטוניים, זה יכול לשנות יחסים חברתיים, להעצים יחידים, להעצים אולי קהילות, להניע צמיחה כלכלית. עכשיו, המהפכה הזאת ללא ספק לא מדלגת גם על מדינת ישראל, ויש כל מיני יוזמות מעניינות, דימה הזכיר את חלקן, לקדם שקיפות והשתתפות. אבל התרגום של אותם עקרונות כלליים של אחריותיות, של שקיפות, של דיווחיות, יש לי מלחמת עולם עם השר מיקי איתן בעניין הדיווחיות, האם זה צריך להיות חלק מהעניין או עדיף באמת לדבר על שיתוף פעולה. התרגום של כל הדברים האלה הוא בפירוש לא משימה קלה. מטרת המושב הזה, לפחות כפי שהבנתי אותו, היא לדבר קצת על תיאוריה, קצת על יתרונות ועל הזדמנויות, על מדיניות ועל פרקטיקות ראויות, וזה כדי באמת לנסות להטמיע גם במדינת ישראל איזשהו סוג של מדיניות יציבה שמתאימה לאופי של הדמוקרטיה שלנו. זה ללא ספק אתגר מוסדי, זה אתגר ארגוני, זה אתגר חברתי, וזה גם אתגר תרבותי, וצריך להוכיח את היתרונות שלו, וצריך גם להשקיע בו משאבים, וצריך לתת לו עדיפות. אז במושב הזה יש לנו ארבעה דוברים, כל אחד ברשותכם ידבר למשך 10 דקות, ואחר כך אנחנו נפתח את הדבר הזה לדיון ונקרא גם לקהל להעיר ולשאול.
אז אנחנו נתחיל, אני חושבת, אם זה בסדר, מבחוץ פנימה דווקא, ואני מבקשת לקרוא לדוקטור טל פאבל, ואני רוצה לזרוק לך משהו להנחתה. קליי שירקי, אתה בטח יודע מי זה, כתב את הספר Here Comes Everybody, כבר ב-2009 נדמה לי, ונחשב למעשה אולי ההוגה הראשון שככה צפה יפה את הכוח האזרחי שהצטבר ברשתות החברתיות. והוא כתב ב-Foreign Affairs, לפני כמה חודשים, קראתי זה מאמר מעניין, שדווקא שינוי אמיתי, או מה שנקרא מוביליזציה של, של ציבור בהקשר של מחאה חברתית, לא התרחש מאליו. הוא התרחש רק במדינות ורק במקומות שהיה לה סיכוי להתרחש בו לכתחילה. זאת אומרת, הוא בעצמו מקטין את מה שהוא כתב ב-Here Comes Everybody, ואומר, זה יפה שיש רשתות חברתיות, אבל הם קטליזטור ולא enabler. ואני רוצה לשאול אותך אם זה נכון או לא נכון, בעיקר בקשר למהפכות במזרח התיכון. זה חלק מהשאלות פה או שאתה לא... לא, לא, כי זה היה ניסיון לתת לך משהו להחלטה. כן, אבל שהנושא היה אחר לגמרי, אבל נסבור. טוב, חלת צהריים. כן, עדיין חלת צהריים. חלת צהריים, תביא לכם, שמי טל. דוקטור במזרח התיכון, תחום מחקר העניין והמומחיות והאהבה שלי זה אינטרנט במזרח התיכון. התברר לי שידית ואני אפילו מלמדים באותו מקום, ולא רק זה, חולקים את אותו חדר, ואנחנו אפילו לא יודעים, כי אני פשוט לא מגיע. אז לא ידעתי שאנחנו, יש לנו את אותו חדר במכללה, אז כבר יצא משהו טוב מהמפגש הזה. אז כן, אז אני מלמד בנתניה, ועוסק בתחום הזה גם באקדמיה וגם בתקשורת. אז הנושא של ההרצאה, מה שכתוב לי פה, זה יחס מקוון של הממשל במזרח התיכון לאביב העמים הערבי. אבל לשאלתך, מה? כן, F5, נכון? F משהו. כן. אני צריך להיות קרוב לזה, נכון? כן, אה? די. אני פשוט בדרך כלל בתנועה ככה. מחזיק את זה? יש מיקרופון היד. יאללה. לא משנה. בקיצור, אז האם הרשתות החברתיות הן כלי, הן נושא את המהומות? אני תמיד אומר שצ'אוצ'סקו נפל גם בלי הפייסבוק. וגם חומת ברלין. כלומר, הרשתות החברתיות הן, והאינטרנט, הן מקום, הם טריגר אולי, מקום שבו הדברים התארגנו, וברור שמעולם תוכן שלי, אז מה שמעניין אותי יותר זה באמת האינטרנט, אבל זה יהיה ממש פשע להתעלם מכל הרקע החברתי והכלכלי והתעסוקתי והפוליטי והדתי שקדם לכל המחאות האלה. ואפילו אם נסתכל רק על מצרים, אז ברור שהמהומות האלה לא התחילו עכשיו ב-25 בינואר, עכשיו, שנה שעברה, אלא, אני לא יודע אם אנשים זוכרים, אבל היה לנו דבר דומה לזה באפריל 2008, אני חושב השישי באפריל 2008, הם התחילו בדיוק את אותו דבר. אבל אז היה רק מהומות הפייסבוק, ולא מהפכה, כיוון שלא יצא עם זה כלום. אז זה לא שהדברים צצו יש מאין, שבועזיז ישרף את עצמו, ומפה כל המזרח התיכון התחיל לבעור. אפשר לקחת את זה אחורה. וברור שככל שהמשטר הוא יותר ריכוזי, הרשתות החברתיות מהוות, הרשתות החברתיות והאינטרנט בכלל, מהווים יותר במה, למה שאני קורא לזה קולות מודחקים בחברה הערבית. מקום, קולות שאין להם במה באמצעי התקשורת הישנה. אז האם ניתן לעשות מהפכה גם בלי הרשתות החברתיות? בהחלט. אבל אנחנו יכולים לראות בכל מה שהיה, ולא רק במצרים, אלא במדינות, גם מה שהיה וגם אלו שהיו מהומות ואלו שלא היו בהם, שהרשתות החברתיות שימשו למעשה כמעט בכל מחזור החיים. בציר הזה של מהעולם המקוון לעולם הפיזי ובחזרה. ובמשפט אחד, לפני שנצלול לנושא הזה, האירועים האלה התחילו ברשתות החברתיות, ואני תמיד אומר שזה מה שיפה, שזה למעשה לא לראות את ההיסטוריה בהתהוותה, אלא לראות את ההיסטוריה אפילו טרם התהוותה. כיוון שזה לא שאתה... אני שקיבלתי זימונים לפייסבוק שלי, טל, לאירועים האלה של המחאות הראשונות במצרים, שבוע, שבועיים קודם.
כשבאיראן ב-25 בפברואר, אני חושב, לא, ב-14 בפברואר, כשהם ניסו לרכב על הגל הזה, אפשר לראות איך זה מתחיל, בשישי בפברואר, אפשר לראות איך הניצנים של זה מתחילים בפייסבוק, מתחילות להיווצר קבוצות, התמונות פרופיל מתחילות להשתנות, כלומר, זה לא רק שאתה רואה את האירועים קורים ברשתות החברתיות וקורים ברחובות, אתה ממש רואה את ההיסטוריה מתהווה למוד עיניך, אתה רואה את הקבוצות השונות, את מוקדי הכוח מתחילים לעלות. כמה זמן נשאר לי? דקה וחצי לנושא שלי? אוקיי, טוב. אז זה בסדר? התשובה? אוקיי. אז מה שנדבר זה על כיצד הממשלים במזרח התיכון, זה יהיה קצר, מתייחסים לאביב העמים הערבי. וכן, אז כבר אמרו, זה לא אביב, זה לא סתיו, זה כבר איפשהו נהיה חורף, החורף מאוד מאוד סוער. אבל, סליחה? This is the winter of our discontent. כן, אבל עוד פעם, אני, מה שנקרא, מעולמי המאוד מאוד צר וקטן, אני מדבר שאני מתייחס מהבית המקוון. כמו שאני יודע מה, באמת, יכול להיות שהאם, גם מהבית האינטרנטי, האם זה באמת מביא לנו לאיזשהו אביב חדש מקוון, או שהמשטרים החדשים יסגרו את האינטרנט ויביאו לאיזושהי סגירות. כלומר, לפחות עכשיו אנחנו נמצאים באיזשהו מצב של זה הביא לי יתר שיתוף ויתר גיוס של האנשים לאיזשהו שינוי של הרעיון, תקרב למיקרופון. אז אני אדבר באמת על היחס המקוון של הממשלים. בשגרה אנחנו יכולים לראות מספר, אם אני אקח איזשהו משפט מקדים, ממשלים במזרח התיכון משתמשים במספר דרכים כדי להגביל את אזרחיהם משימוש חופשי באינטרנט. די משחר ימי האינטרנט במזרח התיכון, שזה איפשהו פלוס מינוס שנות, תחילת שנות ה-90. אנחנו מדברים על המישור החוקתי, אנחנו מדברים על מישור כלכלי, מישור של הון אנושי, מישור טכנולוגי, אכיפה, כלומר. וכל אחד מהמישורים הללו זה באמת סל של דרכים שבהם הממשלים, כל אחד בצורה אחרת, משתדל להגביל את האזרחים משימוש חופשי באינטרנט. רק במשפט קטן, ראשית ימיה של ירדן באינטרנט היא פשוט יצאה מצב שעלות של רכישת מחשב או עלות של התחברות לאינטרנט הייתה כל כך גבוהה שרק פלח אוכלוסייה מאוד מאוד מסוים יכול היה לרשות לעצמו להתחבר, וככה היא באמת סיננה את הספר ואת המעמד הנמוך והשאירה את המעמד הבינוני גבוה. אלה שמלכתחילה מצויים במרכז, אלה שמלכתחילה יש להם מה להפסיד אם הם ינהגו שלא קשורה. אחת הדרכים להביא זה באמת הדרך הטכנולוגית, ומה שאנחנו נדבר על זה. אלה הדברים ש... אוקיי, מבחינת הגבלות הטכנולוגיות, ברור שכאשר אני הריבון, אני הרגולטור, אז אני יכול להחליט שאני לא פורס אמצעי תשתית, אמצעי תקשורת, אמצעי טכנולוגיה, פס רחב וכדומה לספר, ואז באופן טבעי אין אינטרנט שם. באותה מידה שאם אני מונע חינוך ומגביל את ההון האנושי של האוכלוסייה לרמה של קרוא וכתוב מאוד מאוד בסיסי וקישורים טכנולוגיים בסיסיים, גם כך אני יכול למנוע או לשמור על איזשהו רף מאוד מאוד מסוים של שימוש באינטרנט. אני אפתח פה איזשהו סוגרם ואני אגיד שהשימוש באינטרנט במזרח התיכון, למרות הכל ולמרות מה שאנחנו חושבים ולמרות שבאיראן תולים אנשים ממנופים, המזרח התיכון הוא האזור השני בשיעור הגידול של משתמשי האינטרנט בעשור האחרון. כלומר, יש את הממוצע העולמי שעומד ב-2010 על, לא יודע, 480 או משהו כזה, אחוז. כלומר, עם כמה, מה מספר המשתמשים שהתחילו את העשור ועם מה סיימנו את זה. המזרח התיכון הוא בערך פי 4, הממוצע היה בסביבות ה-1800 אחוז. כלומר, זה איזשהו אזור שבהחלט יש בו רעב לידע, למידע ולטכנולוגיה, שהסיבה שזה לא ממומש זה בעיקר בגלל השלטונות. המזרח התיכון הוא האזור השני בשיעור הגידול, והוא שני רק לאפריקה.
כלומר, אפריקה זה האזור עם השיעור הגידול הגדול ביותר, לפחות נכון לשנה שעברה במספר המשתמשים. לא בשיעור החדירה, אלא בשיעור הגידול. הגבלות טכניות, זה נורא נורא פשוט. כאשר אנחנו במדינה ריכוזית ואנחנו יושבים על השיבר, אז אנחנו פשוט סוגרים אותו. ונראה לכם בסוף בדיוק איך זה נראה כשסוגרים את השיבר. סגירת אתרים ובלוגים של משתמשים. אחת הדרכים הבאמת פשוטות זה לסגור אתרים. לדפוק בדלת, שלום, מהיום, האתר הזה סגור ואתם עצורים. ובדיוק כמו שסוגרים עיתון, מהיום אסור לפרסם את זה. אחד הדברים היפהפיים, במידה כזאת או אחרת, שאסור, אני חושב, באיחוד האמירויות, היה טריק שהם אמרו, אנחנו רוצים להגן עליכם בעלי אתרים, ולהגן על זכויות היוצרים שלכם. לכן אנחנו מבקשים לטובתכם שתבואו ותרשמו את האתרים שלכם באיזושהי רשות כזאת או אחרת, משרד ממשלתי, וכל אחד יקבל רישיון. זה בשבילכם, זה לטובתכם, כדי שאנחנו נוכל לשמור את זכויות היוצרים שלכם. זו שיטה מצוינת. ואיחוד האמירויות, בכלל נסיכות המפרץ, זה אחד המקומות כאזורים שמצד אחד זיהו את הפוטנציאל הכלכלי באינטרנט, והם יחסית פחות מגבילים. הממשלים סוגרים ופורצים סוגרים אתרים אופוזיציונים, פורצים לאתרים אופוזיציונים. היה מסע שכזה לפני מספר שנים במדינות צפון אפריקה. סוגרים, פותחים קבוצות שאוהדות את הממשל, אבל סוגרים קבוצות אחרות, מורידים סרטונים ביוטיוב, חוסמים את היוטיוב. סוריה, סגרו את היוטיוב, את הפייסבוק, זו סיבה מצוינת. סליחה, את הפייסבוק הם סגרו מספר פעמים בטענה שזה מהווה אמצעי ליצירת תקשורת בלתי אמצעי בין ישראלים לסורים. היוטיוב נסגר במדינה הזאת בגלל סרטון שהועלה שבה רואים את אשת הנשיא בקבלת פנים בשדה תעופה וסמנתה מעט מתבדרת ברוח, זאת הייתה סיבה מצוינת לסגור. טורקיה סוגרת בתדירות יחסית גבוהה בגלל סרטונים שמעלים לאומנים קורדים ויוונים שהם פוגעים בדמותו של כמאל אטאטורק, אבי האומה הטורקית המודרני, כשהסרטונים הללו, זה למעשה לא סרטונים, זה אנימציה דבילית לחלוטין ברמת איכות גרפית של כיתה א' ומטה, אבל סיבה מספיק טובה בטורקיה כדי לסגור את היוטיוב. איראן, אחד הדברים המאוד מסקרנים שהגעתי למסקנה שבעשור האחרון, כל פעם שיש איזשהו מסע בחירות באיראן, החל מבחירות לרשות העיר וכלה בבחירות לנשיאות וכל המדרג הזה, פלוס מינוס חצי שנה קודם אפשר לראות התחלה של גל של חסימות והגבלות. באחד המקרים סגרו בטהרן לבדה 400 אינטרנט קפה שכמובן זמן קצר לאחר מכן נפתחו. סוגרים אתרים, עוצרים, לפעמים הם לא ממש מתעמתים עם הגורמים שעומדים מאחורי זה, אלא עוצרים את האנשים שכותבים, את הגורמים הטכניים וכדומה. שתי דקות, כן, ידעתי. הגבלות טכניות לאחר הבחירות, אנחנו ראינו את כל מה שהיה שם, אנשים, הסיפור הזה עם NSN, זה נוקיה סימנס נטוורק, התאגיד הזה, לאחר יוני 2009 במהומות שהיו שם, אנשים נעצרו, משתמשי אינטרנט נעצרו, והוצגו בפניהם כל הפלטים של ה-SMS'ים שלהם, של השיחות והכל, מה שגרם לחרם של המשתמשים באיראן. לפחות מהמוחים, על נוקיה סמארט פילטר, זו תוכנה אמריקאית שגם באיראן וגם ביתר מדינות המזרח התיכון, או חלק מדינות האזור, השתמשו דווקא בתוכנה הזאת כדי לצנזר ולפלטר את האינטרנט באזור. מה עוד דיברנו פה? אלימות פיזית לצרכים מקוונים. אחד הסיפורים שהיה עכשיו במסגרת מה שקורה בסוריה, שעצרו כל מיני פורעים או מתקוממים, שברו אותם, שברו להם את העצמות במטרה להוציא מהם את השם משתמש והפסוורד בפייסבוק. וכשאתה מגיע לפייסבוק אז אתה יכול א', לקבל מידע על המשתמש שאותו עצרת ואולי להפליל אותו, ב', להגיע לאנשי הקשר שלו ולעצור גם אותם, וג', לשתול מידע וליצור דיסאינפורמציה. הגבלות חוקיות דיברנו, אחת המדינות עם האמצעים היותר דרקונים עד רמה פסיכית לחלוטין זו טוניסיה, ששם חוק אינטרנט הקפה הוא כזה שקובע מה המרחק שצריך להיות בין עמדה לעמדה, שאין מדפסת לכל משתמש אלא רק לבעל האינטרנט קפה, ועוד באמת כל המסכים צריכים להיות מופנים כלפי בעל האינטרנט קפה וכדומה.
השבטת האינטרנט, טוב, אני חושב שזה יהיה הדבר האחרון. מה שאתם רואים פה, קצת חלש רואים פה, אבל אני קורא לזה ה-EKG של האינטרנט. אתם רואים כאן למעשה כיצד נראה האינטרנט, ה-EKG שלו במצרים, בתחילת המהומות. ואפשר לראות, המהומות התחילו ביום שלישי, 25 בינואר, זה נמצא איפשהו באמצע של, באמצע של הגרף העליון, איפה אוך בריקו? שיט. יופי. אוקיי, זה. כאן התחילו המהומות, יום שישי, 25 בינואר. יום שישי, 28, זה היה יום הזעם, הפגנת המיליון או משהו כזה. אני לא יודע, לא כל כך רואים טוב, אבל מחצות, יום שישי לחצות, יש כאן הנחתה מוחלטת של האינטרנט. כל ה-EKG הזה מת לחלוטין. זה הפס הזה למטה. מת. עד השני בפברואר, ב-12 בצהריים, פלוס מינוס 12 בצהריים, 5.5 ימים מלאים. ומאז הוא עלה פחות או יותר לאותה רמה. כשכל הסיפור הזה היו ניתוחים יפים מאוד, שאם אני לא טועה, התפרסמו גם באתר האיגוד, למיטב זיכרוני, אני חושב, אבל היו באמת ניתוחים יפים, ובשורה התחתונה מה שאני זוכר, שאמרו שאישרו, סגרו את כל הספקים, גם כאן דרך אגב אמרו שהייתה מעורבת תוכנה ישראלית. בסגירת הסלולר והאינטרנט אמרו שהשאירו ספק אחד שאיתו עבדה הבורסה המקומית. זה ממש על קצה המזלג. אני מסכים מאוד עם מה שנאמר כאן, ואני רואה את זה גם בהיבט שלי, שהאינטרנט בהחלט, ויצא לי לכתוב על זה, מותח את גבולות הקיימים בין הממשל לבין האזרח במזרח התיכון. וזה באמת משפט אחרון, כיוון ש זה לא, האינטרנט, הפייסבוק, היוטיוב, זה לא איזשהו כתבת מקומי שאתה בא בדרעה ויכול לסגור אותו באמצע הלילה. מדובר ברשת החברתית, הפייסבוק שמונה היום 800 מיליון איש, הדבר הפופולרי ביותר היום, וזה לא דבר של מה בכך ללכת ולסגור אותו. על אחת כמה וכמה, זה גם עניין של מוניטין, על אחת כמה וכמה שאפשר באמצעותו ליזום כל מיני מחאות, לא רק מהפכת הפייסבוק או מהומות, אלא אפילו מכתב פתוח לנשיא, או גל של מחאות מקוונות על יוקר השימוש בטלפונים הסלולריים וכדומה. כלומר, גם בהיבט הזה של המזרח התיכון, בהחלט ניתן לראות שהאינטרנט מהווה אתגר רב לשלטון, ויוצר בהחלט כאב שלטוני, מותח את הגבולות האלה של יחסי ממשל אזרח, והממשל נאלץ באמת להשתמש בשלל אמצעים, בחלק מהמקרים, או במרבית המקרים טכנולוגיים, כדי להתמודד עם אותו אתגר. תודה רבה לכם. אני חושבת שאנחנו נקבל לערוך את הסוף. אני לא יודע אם נשאר את הסוף. מה? אני חושב שאולכת לצאת בפאנל אחר. 20 שניות, דורון אבני מגוגל. רציתי רק לומר שלטעמי ההצגה, זה שלכם. ההצגה אני יודע. תודה. ההצגה היא מעט חד-ממדית, כי הוצגה כאן תמונה שחורה משחור, של הנעשה בעינינה, ואני חייב לומר שמה שלפחות הפעילות שלנו, אנחנו רואים בחודשים האחרונים, בטח בחמישה חודשים האחרונים, שינוי מאוד משמעותי בממשלים. אם מדברים על יוטיוב, למשל, לראשונה דומיינים מקומיים במצרים, בסעודיה, בתוניס, פעילות נרחבת. של גוגל. למשל, כן, אבל בפעילות נרחבת עם הממשל בבחירות במצרים, כולל העלאה של מועמדים מכל המפלגות, ליוטיוב ופעילות נרחבת לא רק ביוטיוב אלא גם בגוגל מקס וכן הלאה, כשרואים גם ניצנים של פעילות מסוג שונה. כנ"ל בטורקיה. הערה אחת, אני מאוד מסכים איתך שיש בהחלט לפני ואחרי, ואין ספק שחקיקת האינטרנט המאוד מסיבית שהייתה בתוניסיה ובערב הסעודית, אז לפחות בתוניסיה כבר לא תהיה. וכל הקטע הזה של קראוד סורסינג והשימוש של המשתמשים והידע שלהם למען שינוי המצב, בהחלט רואים את זה. היה איזשהו אפילו אתר במצרים ש ניתן באמצעותו לדווח על כל מיני מעשי שחיתות. אז כן, בהחלט יש את העניין הזה, יש גם את מעין איזושהי תגובת נגד של הממשלים שאומרים, אוקיי, בוא נרתום את זה יותר לצרכינו. אני מדבר על המצב שהיה באמת עד עכשיו, ואין ספק שהיה פה שינוי שממשלים, בין אם רצו ובין אם לא רצו, היו צריכים להתאים את עצמם, אולי דווקא בכל הקטע הזה של נמתחים פה היחסים של גבולות ממשל אזרח. אבל אני מסכים איתך לחלוטין. פרופסור. Thank you.
אורן פרז מאוניברסיטת בר אילן, עשה את הדוקטורט בלונדון סקול אוף איקונומיקס, תחומי המחקר שלו נוגעים למסחר בינלאומי, גלובליזציה, נזקים ואיכות הסביבה, וגם לדמוקרסי, פרסם כמה מאמרים מאוד מאוד מעניינים לאחרונה בשנתיים שלוש האחרונות, לא אתחיל להקריא אותם, ואורן ידבר על העתיד של הדמוקרטיה המקוונת, מאופוריה להתפכחות, אולי ננסה להתייחס לשאלות האם אפשר לעשות את המעבר הזה מ-democracy ל-governance, האם מוצדק לעשות אותו מנקודת ראות של תיאוריה דמוקרטית, האם זה עובד באופן אחיד בכל ארגון, בארגונים שלטוניים, מקומיים, בינלאומיים, מגזר שלישי. אוקיי, תודה רבה. תודה לדימה על ההזמנה לכנס הזה, וההרצאה שלי, אני אנסה ככה בעשר דקות לגעת באמת בשאלה של המעבר מאופוריה להתפכחות בכל מה שקשור לדמוקרטיה מקוונת, כשהמעבר הזה שאני מדבר עליו אפשר ככה לציין שתי תקופות, תקופה שלפני אני יודע כעשר שנים שבהם הייתה הרבה כתיבה על האופן שבו האינטרנט יכול ככה לחזק תהליכים דמוקרטיים במדינות המערב, אולי לחפות על כמה חולשות שהתגלו באופן שבו ההליך הדמוקרטי התרחש במדינות המערב. למה שאנחנו מזהים היום, שזה ככה מידה של אכזבה והתפכחות ביחס למה שהאינטרנט מסוגל לעשות, ומחשבה, אוקיי, איך אנחנו יכולים לעשות שימוש אולי יותר מושכל, עם ככה תאום ציפיות ביחס למה שהכלי הזה יכול לתת לנו. אוקיי, אז כמה שאלות מרכזיות אני חושב שחשוב לדבר עליהן כשאנחנו שואלים את עצמנו מה, כשאנחנו דנים בנושא של אי-דמוקרסי. אז קודם כל השאלה הראשונה היא למה אנחנו מתכוונים כשאנחנו מדברים על דמוקרטיה מקוונת. אני אתן תכף מספר דוגמאות. יש הרבה שונות בין כלים שונים ביחס ל מורכבות האפיסטמית שלהם, ביחס לאושר הדליברטיבי שלהם, האופן שבו אנשים מחליפים טענות ומנמקים אותם, וגם ביחס לשוויון בין המשתתפים, האם יש לנו איזושהי היררכיה בין המשתתפים, האם יש מישהו שאחראי על קיבוץ התובנות מהחילופי הדברים ומקבל את ההחלטות, או שיש יותר שוויון בין המשתתפים. דבר נוסף ומאוד חשוב הוא מה התכלית של תהליך השיתוף. מה אנחנו מצפים מהתהליך של הדמוקרטיה המקוונת? האם אנחנו מצפים, יש לנו איזה ציפייה אינסטרומנטלית מהתהליך הזה? האם אנחנו חושבים שהוא ייתן לנו איזושהי תרומה אפיסטמית לבעיה שנמצאת על השולחן? או שהכוונה שלנו רק ליצור איזשהו, לספק איזשהו לגיטימציה לקבלת החלטות שלטונית שמתרחשת בלי קשר למה שיאמר ברשת. דבר נוסף היא מה התרומה של טכנולוגיות מתקדמות. דיבר על זה דימה בהתחלה, הייתה איזושהי הנחה אני חושב לפני כמה שנים, שאני חושב שהיא עדיין חיה, שדי בכך ש נשים את הטכנולוגיה, את הפלטפורמה, נשים את המידע, וזה כבר ינביע באיזשהו תהליך דטרמיניסטי את התוצאה הדליברטיבית. כן, כל השיגעון הזה של השקיפות, שזה הפך להיות משהו כמעט אובססיבי, זה כאילו, אוקיי, נשים את כל הררי האינפורמציה הזאת ברשת, זה יעזור משהו. אז גם כאן צריך לחשוב על זה, ואני אתן מספר נתונים בהמשך ביחס לזה. ושאלה אחרונה, אוקיי, מה למדנו אם בכלל מהניסיון שהצטבר עד היום? אז אולי אני אתחיל מכמה דוגמאות של תהליכים של דמוקרטיה מקוונת, ואני אצביע טיפה על ההבדלים ביניהם. אז זו דוגמה של לקוחה מבריטניה, ובעצם מה שעושה המערכת הזאת זה איזושהי מערכת של e-petition, היא מאפשרת לאנשים ליצור איזשהו petition באיזשהו נושא, ואם הם צוברים מספיק חתימות, 100,000 חתימות, זה מכריח בעצם את הפרלמנט הבריטי להידיין עליהם. מבחינת אני חושב המושגים של דמוקרטיה מקוונת, זה לא תהליך שיש בו איזושהי דליברציה עמוקה, וגם בסופו של דבר קבלת ההחלטות מועברת לפרלמנט, היא לא בעצם נשארת בתוך הכלי.
עוד דוגמה ממש שמתרחשת עכשיו, המשרד להגנת הסביבה ביחד עם משרד התמ"ת יצר איזושהי פלטפורמה שהוא קרא לה שולחן העגול לצמיחה ירוקה, וכאן הוא קיבץ, זה לא פלטפורמה פתוחה לציבור, זה פלטפורמה סגורה של מומחים שהמשרד עצמו בחר, אני קיבלתי הזמנה להשתתף בזה, ופה במסגרת הכובע הסביבתי שלי, לא האינטרנטי, וכאן הם מציבים כל מיני שאלות למומחים מתוך איזושהי ציפייה שיבצר איזשהו דיון ביניהם, אז מבחינה דליברטיבית יש כאן איזשהו ניסיון לבנות משהו יותר עמוק. אני יכול להגיד לכם, הניסיון המצטבר שלי בשבועיים האחרונים זה שאנשים אכן שמים שם את כל מיני הגיגים, כמו שאמר לי איזשהו סטודנט, אבל אף אחד לא מתייחס להגיג של השני, כך שאינטראקציה ממשית עד היום, אולי זה ישתפר, עוד לא ראיתי כאן. דוגמה נוספת, חוק אוויר נקי, חוק מאוד משמעותי בתחום הסביבתי, ויש לו פרק שיתוף ציבור, שהוא פרק, סעיף ממש חלוצי בחקיקה הסביבתית הישראלית. כל בקשה למתן היתר פליטה אמורה להתפרסם באתר האינטרנט של המשרד, וכל אדם רשאי להגיש למשרד הערות, והמשרד צריך להתייחס להערות האלה. וגם פה יש כאן, בכל הסעיף הזה יש פה איזושהי אשליה שאנשים יסתכלו על המסמכים האלה, היתרי פליטה זה לא מסמך בין עמוד אחד, אלא זה מסמך בין כמה מאות עמודים, יסתכלו על זה, יגיבו על זה, ואתה שואל את עצמך, כן, אם אנחנו חוזרים אחורה לשאלת התכלית, מה הייתה התכלית בעצם של הסעיף הזה? אני לא יכול לעשות, כן, עוד לא נעשו מחקרים אמפיריים מה קרה עם זה בשטח, כי זה חוק חדש, אבל לי יש הרבה ספקנות ביחס למה מה שיקרה כאן. עוד דוגמה שאולי נדבר עליה, תזכירי הצעת חוק, גם יש אפשרות כאן להגיב על תזכירי הצעת חוק, שבהרצאה שנסעתי גם בכנס של האיגוד לפני 3 שנים, הבאתי ככה עמדה ביקורתית לגבי הליכי שיתוף הציבור שיוזם את הממשלה, ואמרו לי, תראה, יש לנו את האפשרות הזאת להגיש הערות לתזכירי הצעת חוק, אבל הציבור לא מתעניין בהצעות חוק ולא מגיב, ומה שאמרתי אז זה שהציבור לא מגיב כי הוא חושב אולי שלא יקראו אותו ממילא, ולכן הוא לא מגיב כי הוא חכם, מעניין אם חל שינוי מאז. והדבר האחרון, אולי הדוגמה המתקדמת ביותר שאפשר לחשוב עליה כאשר עוסקים ב-e-democracy, זה איזשהו תהליך של collaboration, למשל באמצעות וויקיז, שפה באמת יש שוויון בין המשתתפים, אנחנו מנסים למשל לגבש סטנדרט או חוק ביחד באיזשהו תהליך שיש בו שוויון מלא בין הצדדים. אין למשל, זה הרבה יותר מתקדם מבחינה דליברטיבית מהליך היוועצות שבו הציבור כולו שולח הערות לממשלה, הממשלה או גוף מרכזי אחר מקבץ אותם, אוסף מהם את התובנות ומקבל את ההחלטות בסופו של דבר. אוקיי. אז רק ככה בזמן הקצר שנשאר לי, אני רוצה לספר לכם על איזשהו ניסוי שהשתתפתי בו, ככה עקבתי אחריו לאחרונה. עקבתי אחרי איזשהי ניסיון לעשות תרגיל שיתופי באמצעות וויקי שיזם ארגון בשם Accountability. והרעיון של Accountability, שזה ארגון בינלאומי שעוסק בסטנדרטים של, כפי ששמו הוא, של סטנדרטים של Accountability, הוא יוצר איזשהו סטנדרט שניסה להתוות דרך ל-stakeholder engagement בארגונים שמבצעים תהליכי היוועצות. כלומר, זה איזשהו סטנדרט שחל על הליכי היוועצות, ובשביל להיות נאמן לרוח הסטנדרט, הוא ניסה ליצור איזשהו וויקי שבאמצעותו אנשים יוכלו להיות שותפים להליך יצירת הכלל, ליצירת הרגולציה. והוויקי הזה היה פתוח לכל בצורה גלובלית, ואני קיבלתי מישור בעצם לעקוב גם אחרי הנתונים של הגוגל סטטיסטיקס, של כלומר כמה אנשים ביקרו שם, וגם להסתכל הלכה למעשה האם האנשים ניצלו את ההזדמנות שהוויקי נתן להם בשביל ממש לשנות את ה
את הכללים כפי שאנחנו מכירים מוויקיפדיה. אז קודם כל, הדבר הראשון, התוצאה הראשונה והיחסית אגומה היא שאנשים ביקרו, הסתכלו באתר, אבל למעשה אף אחד פרט לצוות של accountability לא עשה שימוש באינטרפייס של הוויקי. במובן זה, הוויקי למעשה לא יצר את ה... לא עמד בציפיות, אנשים פשוט לא השתמשו בו. למרות שהטכנולוגיה הייתה שם, האינטרפייס היה יחסית ידידותי, אנשים לא עשו בזה שימוש. מה שכן עשו בו שימוש היה של כמקור לאינפורמציה, ואפשר לראות פה, זה התוצאות של הגוגל סטטיסטיקס, אנשים ביקרו באתר, הסתכלו, דבר אחד שזיהינו זה שבמקביל לוויקי, אקאונטביליטי ארגן וורקשופס, שנאו במקומות שונים בעולם, הם ארגנו בערך 20 וורקשופס כאלה, וזיהינו שכל פעם שהיה וורקשופ הייתה קפיצה בביקורים באתר, כלומר, אנשים לפני הוורקשופ כנראה נכנסו יותר לאתר על מנת להתכונן. שאלנו את האנשים, חלק מהאנשים, ככה עשינו איזשהו שאלון, למה לא השתמשתם בוויקי, אז היו כמה תלונות על האינטרפייס, הממשק אמרו שהוא לא היה ידידותי, והיו אנשים שהתלוננו על כך שלא עשו שימוש באיזשהו מכניזם שהם יותר מכירים, למשל כמו פייסבוק. אוקיי, כמה מילות סיכום, מה למדנו מהניסיון המצטבר עד עכשיו? אז אני חוזר לדבר שהתחלתי איתו, זה שצריך להיזהר מאיזשהו דטרמיניזם טכנולוגי. זה לא מספיק לשים את המידע שם, שתהיה לך את הפלטפורמה הכי ידידותית בעולם, זה לא מספיק בשביל להביא את האנשים. צריך לחשוב איך לעשות את זה. בהקשר הזה אפשר להצביע למשל על הצורך לחבר בין תהליכים שקורים מחוץ לרשת לתהליכים שקורים ברשת. איך לעשות את החיבור הזה זה דבר שהוא מאוד לא טריוויאלי, אבל הוא חשוב. יכול להיות שצריך לחשוב על שימוש בטכנולוגיות חברתיות כמו פייסבוק, שהן מאוד פופולריות ממילא, ולא להכריח אנשים לעבור לממשקים, אפילו שהם יהיו ידידותיים יחסית, אבל שהם לא מכירים. ודבר אחרון זה שאולי אנחנו גם צריכים לעשות איזשהו תאום ציפיות עם התוצרים שאנחנו מחכים להם. אם אנחנו חושבים שהאינטרנט למשל זה זירה שבה אפשר לקבל תוצרים דליברטיביים מאוד מורכבים, כמו ליצור סטנדרט או הליך היוועצות על היתרי פליטה, כל זה אולי משהו שהיה במחשבות האוטופיות שלנו, זה אולי יכול היה להיות, אבל בפועל המחקרים שאני מכיר לא מצביעים על זה, והמחקר שלי הוא כמובן מחקר כאן, זה דוגמה מאוד ככה ספציפית, אבל יש מחקרים שמראים למשל, שעוסקים ב-regulations.gov, שדימה הראה שגם שם מראים שהציבור לא משתתף, הציבור לא משתתף בתהליכים האלה, למעט כאשר מדובר בשאלות שנוגעות בחקיקת משנה שעוסקת בנושאים שקיבלו הד ציבורי מאוד גדול. נושאים אחרים שמפעמים יכולים להיות לא פחות חשובים, לא מקבלים מספיק משתתפים, וכמובן זה חותר תחת הכלי הזה, בין אם אתה חושב שהוא כלי של לגיטימציה, ובין אם זה כלי שיכול להביא תרומה אינסטרומנטלית, אפיסטמית או אחרת. אז אני אעצור כאן, תודה רבה. דוקטור עדית מנוסביץ', מרצה בבית הספר לתקשורת המכללה האקדמית נתניה, סיימה את הדוקטורט ב-University of Washington, Seattle, הייתה עמיתה למחקר ב-Kettering Foundation בדיידן, ותחום המחקר שלה הוא תקשורת פוליטית, והיא מתמקדת בדמוקרטיה דיונית מקוונת. עדית תדבר גם על הנושא של שיתוף אזרחים, קצת יותר על אתגרים ועל כיווני עשייה, ועוד פעם אנחנו מתחילים to dig in לתוך השאלה עד כמה שזה נשמע מבטיח ונפלא, האם יש אילו שהן מגבלות, מהן ההזדמנויות, מהן האפשרויות של האינטרנט לתמוך בדיון ציבורי בהקשר של קביעת מדיניות, וכמובן מהם האתגרים. טוב, אז תודה רבה באמת דימה על ההזמנה ולכל המארגנים. אני באמת בזמן הקצר בחרתי כמה נקודות להתייחס אליהם, חלק מהם באמת ככה עוברות פה כחוט השני בהרצאות האחרונות, אז אני חושב שזה דווקא מראה שבאמת יש שם לדבר. אוקיי, אז ככה לתת לנו את המסגרת של
בעצם, גם בהקשר של מטרות, בעצם למה? נתחיל ככה קצת אחורה, ומזה נגיע. אז יש שני ממדי תרומה מרכזיים, כשמדברים עליהם על התרומה של שיתוף הציבור למשטר הדמוקרטי. אחד זה שיפור המדינות בפועל, שתהיה מדינות יותר טובה. שתיים זה חיזוק היציבות של השלטון הדמוקרטי. אז אני מדבר פה אחד בנפרד. קודם כל, המטרה הראשונה, שיפור המדיניות, שכאן ההנחות המוצא שלנו זה גם בהנחה, והגישה היא חיובית ולא צינית, הרבה מהאנשים קובעי המדיניות באמת עושים את מלאכתם נאמנה, רוצים להשקיע בעבודתם, לעשות מדיניות טובה, אבל עם כל הרצון הטוב, הזמן והמאמץ, יש מגבלות אובייקטיביות, גם של זמן, גם של משאבים, ללמוד כל נושא, קביעת מדיניות היא תמיד נעשית בלחץ של זמן, וכמובן ידע, ידע מקצועי, ידע מעשי. הנחת המוצא השנייה שבעצם באה לענות על המגבלות האובייקטיביות האלה, שהציבור יכול לתרום לחקיקה. אז כאן אם ניקח את ג'ף האווי והעקרונות שהוא קבע למיקור המון, לקראוסורסינג, אז הוא נכון, הציבור מייצר הרבה זבל, אבל בקרב הציבור יש גם הרבה מומחים שיכולים לתרום, מומחים גם ברמה של ידע מקצועי, אנשים שבאמת יש להם את הידע המקצועי שיכול לתרום לעיצוב המדיניות בנושאים ספציפיים, וגם ידע בניסיון אישי, יכול להיות שאין לי שום ידע מקצועי, אבל אני תושבת זיכרון, ואני עוד מכירה את בעיות התחבורה הציבורית שם, ואני יכולה לתת לכם מניסיון אישי, באמת את ההיבט של הבעייתיות של תחבורה ציבורית. כך שאם אנחנו באים לכל סוגיית מדיניות, בקרב הציבור יש מספיק אנשים שיכולים לתרום תרומה לאיכות המדיניות. ובכך בעצם להשלים את המגבלות האובייקטיביות של קובעי המדיניות. אוקיי, אז אם נלך על באמת איך משפרים מדיניות, אז יש לנו פה באמת הדוגמה של אתר שיתוף, ונורא שמחתי שמורד גם יהיה בפאנל הזה, שבאמת דוגמה מקרית שדליתי מהימים האחרונים, כדי להמחיש באמת התרומה האפשרית של הציבור, אז הנה, זה היה באתר השבוע, סוף לאותיות הקטנות, לא עוד אותיות קטנות בפרסומות, החל מ-1 בינואר יש חוק חדש, תקנה חדשה של משרד התמ"ת, שגודל האותיות הקטנות ביותר הפרסומת יהיה קטן רק 30% מגודל האותיות הגדולות וכולי וכולי. והנה אזרח בא ונותן באמת תרומה עניינית, דווקא להראות את החלק הענייני שעשוי לסייע, חגי כהן, התיקון מבורך, על זה נדבר בהקשר השני, מציע גם לקבוע את משך זמן ההצגה של אותיות קטנות שמדובר במדיה דיגיטלית, והוא מסביר שבאמת בהקשר של מדיה דיגיטלית, טלוויזיה, אינטרנט, כל אחד זה מדיום אחר, עם רזולוציות אחרות והשפעה אחרת, וצריך באמת להתחשב בזה ולחשוב, לפרט את התקנה, שיהיו פה גם תקנות ספציפיות, כמובן שלא ניכנס לעומק הסוגיה הספציפית הזאת, אבל זה דוגמה איך בן אדם שחושב על הדברים, אין לי שום מושג מה הרקע שלו, אם זה רק מתוך עניין אישי ואם זה מתוך ידע מקצועי, אבל הבן אדם ישב, חשב ויכול לתת תרומה של ממש. אוקיי, באמת אבל לממש את שיפור המדיניות, את המטרה הראשונה הזאת, יש אתגרים, ואני רוצה להציע גם כמה כיוונים שכבר קצת הוזכרו כאן. קודם כל, אתגר מרכזי זה ידוע הציבור. אתר שיתוף שקיים כבר שנה וחצי, שנתיים, משהו כזה, באמת, אני לפחות במעגלים שהסתובבתי ובכל הרשימות תפוצה שהייתי, מעולם לא קיבלתי איזשהו ידוע בנושא של קיום האתר. זאת אומרת, אפילו ברמה הכי בסיסית, לפני כל הדברים שאורן מדבר עליהם, שבאמת כאילו כבר הגעתי לשם, האם באמת אני אתרום, אבל אפילו ברמה בסיסית שהציבור ידע שדברים האלה קיימים. ואני גם מלמדת כמה וכמה קורסים שקשורים לנושאים האלה, וסטודנטים במכללות בישראל, אף אחד לא ידע שהאתר קיים, אז יכול להיות שזה גם תעודת עניות לסטודנטים, אבל באיזשהו מקום יש פה נושא של באמת לידע ולחשוב איך מיידעים את הקהל, את הציבור, בצורה אפקטיבית שתגיע אליו. עידוד השתתפות איכותית, כאן באמת גישה מציאותית, שזה באמת חוט השני, גם דימה, גם אורי, הזכיר את זה, הגישה שבאמת
אילוצי חיים, לא כולם יכולים להשתתף כל הזמן, עם כל הרצון לדמוקרטיה דיונית משתתפת הכללה, זה לא יעבוד, אוקיי? אז צריך לזכור את זה, ואז יחד עם זה עומס המידע, קשה מאוד לקלוט, לאבד מידע, באמת גם האזרח הכי נאמן, בכל זאת יש לו גם דברים אחרים לעשות, מה עושים? אז דבר אחד זה באמת חלוקת הנטל, לפי בעלי עניין, ואם מדברים באמת הפרויקט של דימה זה דוגמה טובה לכך, וגם האתר שהראית עם הנושא של איכות הסביבה, לפנות בנושא של ידוע, בכל עניין ומקרה, יש את הסטייק הולדרס, יש את אותם בעלי עניין שאפשר לפנות ישירות אליהם. אז אם יש 50 אלף בעלי עניין שרלוונטיים לנושא, אם 10 ייתנו אינפוט ממשי, כבר הרווחנו פה. מגבלות קוגניטיביות, כאן כמובן, שוב, זה גם קשור לעומס המידע, זה גם קשור למידת הקשב של אנשים, ובכלל יכולת קליטה, מיקוד וארגון, תוכן, מאוד דברים שהם באמת מאוד ברמה של התפיסה הקוגניטיבית של טקסט, איך עורכים את הטקסט על האתר, דברים שהם לא תמיד טריוויאליים, למרות שהם נשמעים כך. עכשיו, מיקוד וארגון יכול להיות בכל מיני מישורים, זה יכול להיות ברמה של תוכן, לפי נושאים שונים, מה שבאמת אתר הידברות שהציג את ועדת טרכטנברג, תכף אני אראה דוגמה, באמת חילק את זה לנושאים, ובכל נושא לפי פסקאות אפשר להגיב. אפשר לפי טענות ועד ונגד, אתה מבקש מאנשים, תגידו לי את כל הטענות ועד ונגד דבר ספציפי, או טענות רק בעד, טענות רק ונגד, שאלות, תוספות, לתת לכל דבר את המקום שלו, ואז באמת אתה מארגן את המידע, זה ככה רק דוגמאות מאוד מאוד בסיסיות, אבל הדוגמה הזאת זה באמת שמתוך אתר הידברות, שהעלה את דוח טרכטנברג ונתן אפשרות לציבור להגיב, והיפה באמת בפלטפורמה הזאת, שבאמת הייתה אפשרות לפי פסקה, אוסף תגובה לכל פסקה. וככה זה גם התפיסה של מיקור המון, שאנחנו יודעים שרוב האנשים לא יקרו הכל, וגם יקרו הכל לא יגיבו על הכל, ולא מסוגלים באמת לאבד את המידע בצורה רצינית. אבל לקרוא פסקה או שתיים, ולחשוב עליה, ולהתעמק בה, ולהגיב, ואולי להביע איזושהי הערה משמעותית, זה כבר הופך את זה למעשי ולמשהו שבאמת יכול לתרום. גם שימוש בעזרים קוגניטיביים, שזה נושא שעסקתי בו בדוקטורט, אבל באמת יש כל מיני, כמו שמסתמשים בפרסום, בדרכים שונות למקד את העין של הבן אדם ועצום את הלב שלו לנושאים מסוימים או אחרים, אפשר להשתמש באותם טכניקות כדי למקד אנשים לאינפורמציה שבאמת עליה אפשר להגיב, צריך להגיב כדאי. ומי שמעניין אותו אפשר לדבר על זה יותר. הנושא האחרון בעניין הזה זה הנושא של מה שננסי פרייזר מכנה ליצור מרחב ציבורי חזק. מרחב ציבורי חזק זה מרחב שנותן את ההרגשה לציבור שבאמת יש לו אפשרות להשפיע. וזה גם כן הוזכר כאן. באמת למה שאנשים יבואו ויביעו עמדה ובאמת ישקיעו זמן וחשיבה באיזשהו עניין, אם יש להם הרגשה של בלב אחרי אף אחד לא יקרא. אז מי שאוהב להתבטא וצריך את זה לצורך העצמה אישית או מכל סיבה אחרת, בסדר. אבל מי שבאמת בא מתוך מטרה של תרומה למדיניות, אם אין תחושה שמישהו באמת קורא את הדברים ובאמת מתייחס אליהם, אז באמת הסיכוי להצלחה הוא מועט. איך יוצרים את זה? חקיקה שמחייבת התייחסות, שזה באמת שוב הפרויקט מקורנל, מבוסס על זה בעצם, על כך שקיימת החקיקה הזאת, וזה משהו שבאמת עוזר להרגיש שזה מרחב ציבורי חזק. שקיפות וידוע, סליחה, גם בעת ההזמנה, מה נעשה עם החומר? בואו תדברו, כי נעשה כך וכך עם החומר הזה, וגם אחריה. אז שוב, דוגמה מאתר שיתוף הפעם, כאן, בדוגמה הזאת, אם תראו באותיות הקטנות למטה, בואו, קודם כל בואו לקחת חלק מהדיון, יש פה הזמנה, אנחנו רוצים, יש סימן קריאה, יש איזו תחושה של התלהבות, ובסוף הפסקה למטה, נציגי הוועדה לבחינת, אין כאן כל הטקסט, יענו על שאלות והערות. זאת אומרת, יש פה את ההרגשה, את ההתחלה לפחות, את הרמז, שמישהו יתייחס לזה, אבל עדיין אני הייתי מציעה לעשות משהו קצת יותר קונקרטי, שכמובן זה בעייתי כי זה מחייב, והשאלה אם יש פרטנרים לצורך העניין, אבל
בן אדם שמסתכל על זה ואומר, הנה, כתוב פה שכך וכך יעשה, בתאריך זה וזה תשב הוועדה ותקרא את תגובות האזרחים, או בכל דרך שהיא, זה גם יכול לעזור. ההיבט השני זה השקיפות בנושא של הציבור שמגיע לאתר הזה. אם היינו מסתכלים בכל האתר, היינו רואים שיש מעט מאוד תגובות, ברמה של כמה עשרות לכל היותר. עכשיו, מורד מספר לי שבחודש שעבר היו, נכון, 15 אלף צפיות. זאת אומרת, בכל זאת זה לא 7 מיליון, אבל 15 אלף זה כבר איזושהי מסה. זאת אומרת, עכשיו, פה מהאתר, אני לא... אין לי שום אינדיקציה שמישהו מהציבור בכלל מסתכל על זה. ועוד, אף אחד מהסטודנטים שלי לא מכיר את זה, ואף אחד מהאנשים שאני מכירה לא שמע על זה. כך שאין לי שום הרגשה שיש פה מרחב ציבורי חזק. אבל אם היה פה נתון של מספר צפיות בחודש, אז זה גם היה מגביר את התחושה שהנה, אנשים מתייחסים לזה, אז אולי קובע המדיניות פחות מתייחסים, אבל הציבור כן, יש פה שיח, יש פה איזה דיאלוג, שווה לי לדבר, שווה לי להשקיע את כמה תרומה הקטנה שלי. יש לי את זמן? דקה. טוב, אז אני אדבר ממש בקצרה. הממד השני זה חיזוק יציבות השלטון הדמוקרטי, וכאן כמובן כל הנושאים של אמון בדמוקרטיה, אמון במנהיגות הפוליטית ומעורבות אזרחית, כל הדברים האלה באמת זה הצד השני של החשיבות בשיתוף אזרחים. טוב, יש פה קצת נתונים שאנחנו מכירים, האמון במנהיגות וגם בדמוקרטיה בישראל ובכלל בעולם, מגמה עולמית שכבר רוברט פוטנאם הראה לנו את זה כבר בכמה עשרות שנים, מגמה של באמת ירידה באמון, ירידה באמון בפוליטיקאים, בבעלי התפקידים, ובהקבלה ירידה בתפיסת החוללות הפוליטית, שזה בעצם ההרגשה שבאמת אני יכול להשפיע. למרות שאם תראו, נראה, אסתכל פה ככה בקצרה, ב-2011 יש עלייה, ויכול להיות שזה השפעה של ההתרחשויות שהיו. אז גם כאן, אותם דברים שיכולים לעזור להשתתפות מעשית ויעילה, הם גם יכולים להביא בסופו של דבר להגברה של גם האמון וגם תפיסת החוללות הפוליטית, שיש סיבה, יש, באמת אני יכול להשפיע, הדברים שלי, יש מי שמקשיב, ואני אקצר כי הסתיים הזמן. אוקיי, תודה רבה. אחרון למושב הזה, מורד שטר, יועץ בלשכת השר מיכאל איתן, השר הממונה על שירות לציבור. הוא מלווה יחד עם לשכת השר איתן את הפרויקט שיתוף הציבור, התעברות, התקציב הפתוח ודאטה גו. בזמנו הפנוי הוא כותב את הבלוג הטכנולוגי המומלץ בחום רב, Visibility Talking. אפשר להיכנס לזה גם דרך הפייסבוק שלך, אני חושבת, נכון? וממורד אנחנו ננסה, אולי אפשר לומר לפני כן משפט אחד, אחד הדברים הכל כך בולטים שעולים מכאן זה שאנשים צריכים לעמוד מאחורי המידע, אז הנה האנשים, וננסה ללמוד על האסטרטגיה והתוכניות של הממשלה בנושא של שיתוף ציבור באמצעות זה. טוב. אז כמו שהציגו אותי, שמי מורד שטרן, אני יועץ בלשכת השר מיכאל איתן. כמו שאפשר לראות, אני קצת יוצא דופן, כי אין לי שום טייטל לפני השם שלי, לא דוקטור, לא פרופסור. אני גם לא בכיוון, למרות שבזמני הפנוי אני סטודנט באותו מוסד אקדמי כאן, של דית, של טל, דוקטור. כשכתבתי בפייסבוק, אני נורא מחובר על הדברים האלה, נורא יותר. אמרתי שאני הולך לעלות לפאנל שבו אני יוצא דופן מהבחינה הזו. אז שאלתי אם אני צריך לחשוש, אז אמרו לי, אל תחשוש, תמציא איזה שקר, איזה CTO, CTT, משהו איזה ככה, ואף אחד לא ישאל ותרוץ, תראה נורא חכם. אבל אני לא מתכוון לעשות את זה, אני גם לא הכנתי מצגת. מה שאני הולך לעשות, וכנראה גם בקצרה, אני הולך להציג את הפרויקטים שהרמנו בשנה וקצת האחרונים. לא הכל מושלם. לפני חודש בערך הייתי בכנס דומה של שתיל, ואז חטפתי קצת חצים, אז אני כבר יותר מתורגל. אני אשמח לחטוף שוב קצת. אבל בגדול אני חושב שכלל הצעדים שאני תכף אפרט הם צעדים יפים קדימה, הם הצעדים הראשונים של המדינה בדרך הזו.
ולפני, אני חושב, 5 חודשים גם קיבלנו הזמנה להצטרף ליוזמת הממשל הפתוח העולמית על ידי נשיא ארצות הברית, ברק אובמה. דבר שככה מחזק, כנראה מראה שאנחנו בכיוון הנכון בסך הכל. זה די משעשע, אבל כשהתחלתי את התפקיד, אז הדבר הראשון שהבנתי שאני צריך לעשות זה בעצם לפתוח שיתוף ציבור משל עצמי, משלנו. ובעצם יצרנו קבוצה של מומחים טכנולוגיים, אתם בטח מכירים את השמות, אם זה אנשים כמו עידו קיינן, יונתן קלינגר, כל מיני טיפוסים מהסוג הזה, יוסי תגורי. ובעצם אמרנו להם, בואו תראו לנו מה חסר, בואו תובילו אותנו. וגם את הפרויקטים שאנחנו כבר משיקים, בואו, אתם תהיו הראשונים שתראו אותם, שתחוו דעה עליהם, והדבר הזה הוכיח את עצמו יפה. אני אתחיל בסקירה. בסקירה, אני חושב שהאתר המרכזי שדיברו עליו פה לא מעט, זה אתר שיתוף הציבור, או האתר הראשון שעלה, אתר שבעצם נותן במה לפרויקטים ממשלתיים, לתזכירי חוק, מציג אותם לציבור, מבקש את ההתייחסות שלהם. יש לנו גם איזשהו פיצ'ר, לא יודע אם ראיתם, בעד ונגד. ובעצם מלווה אותנו כבר מתחילת הדרך. היו בו כמה נקודות סי מאוד יפות. אחד מהם היה בחוק ההסדרים. זו פעם ראשונה שחוק ההסדרים מופיע בפורמט פתוח לציבור. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' עושה את זה, אני חושב שהיא עושה את זה כבר שנתיים, כלומר שנה אחת לפנינו, אבל היא עושה את זה בקובץ PDF. והבעיה היא שאתה לא יכול לחפש. וכשאתה מביא את הקובץ הזה בצורה פתוחה ב-HTML, אתה בעצם נותן לבן אדם את האפשרות לחפש. ב-PDF אפשר? לא בעברית. לא, לא שאני יודע, אנחנו ניסינו. אנגלית אפשר, עוד אם יש לך אקרובט שחוקי, אתה יכול לעשות באנגלית, בעברית לא, כי זה בעצם כמו תמונה. אני אשמח אם תראי לי אחר כך, זה באמת יהיה מעניין. יכול אם אתה הופך את האותיות. אז יש איזושהי פרוצדורה, אתה יודע מה, יכול להיות, אני לא נתקלתי בה, אני מניח שרוב הציבור, אז גם לא. בכל מקרה, אני חושב, גם אתה הורס לי את ה... העניין הוא שבעצם ההנגשה הזאת של הפורמט הפתוח גילתה איזושהי נקודה נורא נורא מעניינת שהתחבאה בחוק ההסדרים. מסתבר שבאחד הסעיפים רצו לבוא ולקבוע דבר כזה. לכל אחד שיש מחשב נייד עם חיבור לאינטרנט, צריך לשלם אגרת טלוויזיה. מה ההיגיון? ההיגיון אומר שאם יש לכם טלוויזיה, אם יש לכם מחשב נייד, או מחשב, לא משנה, ויש לכם חיבור לאינטרנט, הדבר הראשון שאתם תעשו זה יהיה לצפות בערוץ אחד. אתם בעצם עקפתם את המערכת, אתם לא תשלמו אגרה כי אתם לא רואים ערוץ אחד, אבל אתם כן, כי זה הדבר הראשון שתעשו ברגע שתקנו מחשב. כמובן שזה היגיון קצת מעוות, ואחד הגולשים גילה את זה. והתחילה קצת מאומה, ואחרי זה קצת הלך לתקשורת וכולי. ואם אני לא טועה, זה חבר הכנסת אבי דיכטר, שגם דאג פשוט להוציא את הדבר הזה החוצה לחקיקה. זו הייתה נקודה נורא נורא יפה, שראינו את הכוח עוד בהתחלה. רפורמת הרעש, אחת מתזכירי החקיקה שעקבנו אחרי ממש מההתחלה, וממש סגרנו מעגל, זה איזשהו, אנחנו לוקחים את הביטוי ROI, מעולם מנהל העסקים, כלומר, איפה בעצם אתה סוגר את המעגל ונותן ערך באמת, אז אחד מהם היה באמת ברפורמת הרעש, ששם שמנו לב שאנשים פשוט לא מפסיקים להידבק לפרק אחד ספציפי ברפורמה, וזה היה עניין המפוחים. אם אתם מכירים, זה אותו מכשיר שמסתובבים ופשוט מעבירים את הלכלוך מצד אחד לצד שני ברעש ולכלוך, וראינו שיש פה איזושהי תופעה נורא נורא מעניינת. אנשים פשוט נכנסים לשם, מחפשים את המפוח ומצביעים נגד, וגם מנמקים. אגב, בהערת שוליים, אני ככה כן רוצה להגיד שאחד החששות בפתיחת האתר היה שאנשים יקללו, וזה לא קרה. כלומר, באמת, בקטע הזה אני חייב להגיד שהאיכות השיח היא מאוד גבוהה. לעתים לדירות אנחנו נתקלים במילים גסות או מלוכלכות פעם כאלה, אז כמובן שזה יורד.
חלק מהזמן זה פשוט כל מיני אנשים שעושים לקדם את האתרים שלהם, אבל גם זה אוכל. ומה שראינו, מה שעשינו עם רפורמת הרעש, פשוט הגעתי לוועדה, אמרתי להם, תקשיבו, הצגתי להם את האתר, תכף אני אדבר גם על העניין של הידוע, הם בעצמם לא הכירו שתי דקות. אוקיי, אני אקצר זריז. ואמרנו להם שהעניין של המפוחים זה הדבר הכי קריטי ברפורמה, כלומר, לא משנה מה תהיה הרפורמה, העיקר שהמפוחים האלה יעופו מהרחוב, ובסוף הוועדה הגיעו כמה חבר'ה אליי ואמרו לי, תקשיב, תודה רבה שנתת לנו את הגב הזה של הציבור שהצגת, כי אנחנו פשוט באים לפה ועדה, ועדה, וכל פעם חשוב לנו להעיף את המפוח הזה, כי זה קטע פשוט לא נורמלי, ועוד פעם ראינו את הדבר הזה קורה, וזה באמת אף מהחוק. זה מהבחינה הזאת, אני אגיד ככה בקצרה עוד כמה פרויקטים. פרויקט שהולך לעלות לאוויר, הוא כבר עלה לאוויר, אבל בצורה שקטה, אתם יכולים לראות אותו אם אתם רוצים, וזה מעניין אתכם, אתר שנקרא דאטאגוב, אנחנו בעצם מוציאים את כל המידע הממשלתי לציבור. מטרה של העניין הזה, שוב, שיתוף הציבור זה לא רק להגיד, הנה, בואו תגידו מה דעתכם, אלא הנה, קחו מאגרי מידע, תאבדו אותו, תעשו איתו מה שאתם רוצים, תעשו איתו אפליקציות, תעשו איתו מה שבא לכם. מה כתובת? דאטאגוב, אייל. דאטאגוב אייל. דאטאגוב זה אמריקאי, הוא המודל, תוסיפי אייל ותגיעי לישראל. שוב, הוא עדיין בשלבים נורא ראשוניים, אבל בגדול אפשר כבר להתחיל לעבוד איתו. זה דאטאגוב, אתר התקציב הפתוח, תקציב המדינה שמונגש בצורה נורא אינטואיטיבית וברורה, שעשינו יחד עם הסדנה לידע ציבורי. והדבר האחרון זה כמובן הוזכר פה אתר הידברות, יוזמה לדעתי מאוד מעניינת, באמת, שגם הייתה מוצלחת, היא הייתה בשיתוף פעולה עם צוות מנואל שעשה עבודה נהדרת, יש פה את דוקטור אורן צוקרמן, נכון? יצא לעבוד והיה נהדר. זהו מהבחינה הזאת, אלה פחות או יותר הפרויקטים, יש עוד כמה שהיו בדרך, נעצרו, יש עוד כמה שיהיו בדרך. עידית הזכירה נקודה אחת ורשמתי לי ככה להגיב, לגבי הידוע. אז זה באמת נכון, לא קיבלנו תקציב פרסום. והמצחיק הוא שאם היינו מקבלים והיה פרסום, אז מישהו אומר, למה מפרסמים את זה? לא חבל הכסף. אז בסדר, זה איפשהו, אולי לתקציב השנה הקרובה כן ייכנס, אני לא יודע. אבל זה באמת נקודה שגם עלתה בכנס הקודם שהזכרתי, שהייתי אצל שתיל, ובאמת אמרו, למה לא פרסמתם, למה לא זה למות? נכון, לא הכל מושלם, לא הצלחנו, זה גם צעדים נורא נורא קטנים קדימה. אז ככה גם קצת מפחיד לפרסם את זה ושיבואו מסה של אנשים, אז אנחנו ככה כל הזמן בודקים את עצמנו, כל הזמן הולכים קדימה ואחורה, אז אני חושב שדווקא המצב הזה הוא מצב נכון לפחות להתחלה. יש לי שאלה קצת טכנית לגבי המנגנון של השיתוף הציבור. איך אתם מבדים שזה לא זה אותו בן אדם שפשוט יודע לעשות מניפולציה של המערכת ולהצביע הרבה פעמים, לכתוב תגובות, להזיז את זה? אני אגיד לך מה, אנחנו חושבים את השאלה הזו. לא שומעים. אפשר להביקופון? מה שקורה, קודם כל יש מנגנון באמת שמונע את זה. כלומר, הוא בודק IP. בסדר, אז אין הצבעות כפולות. בכל מקרה, ואנחנו תמיד גם כששואלים אותנו, אנחנו אומרים את זה, מנגנון ההצבעות הוא לא העיקר. העיקר הוא התגובות. כלומר, ברגע שיש תגובות ענייניות, אתה יודע שגם מצביעות לכיוון מעניין, שיכול להיות שהוועדה לא חושבת על... זה העיקר. כלומר, ההצבעות זה באמת איזשהו... אני לא רוצה להגיד גימיק, כי זה לא נשמע טוב, אבל זה כן הלך רוח, לראות לאיפה זה, אבל לא מעבר. כלומר, בקטע הזה אז... שם
אני יכול להגיד שזה באמת, שם אתה יכול למצוא יותר ממשק בין המוטיבציה לשיתוף, וגם היכולת של יצירת חיבור בין תהליכים מחוץ לרשת לתהליכים בתוך הרשת, הם יותר גדולים, ולכן אני חושב ששם באמת יש אולי פוטנציאל גבוה יותר להצלחה. אני יכול להגיד, היו אצלנו מעיריית תל אביב, נציגים של עיריית תל אביב. אני לא יודע מה הולך שם, כי אני לא עוקב אחרי זה. אני גם תושב נתניה בכלל, סתם אני צוחק. אבל מוקצים שם, לדעתי, זה 15 איש שצריכים להיות זמינים שם. הם היו אצלנו, אנחנו ראינו להם מה עשינו. אני לא, שוב, אני לא עוקב אחרי מה שהיה אצלהם, אבל יש שם... צריכה להיות תענות. רק תל אביב, שוב, זה המקרה היחיד שהיה אצלנו, אני יודע למה. רגע, מורד, דת אגוב לא כולל את הרשויות המקומיות? לא. עוד לא כולל הרבה סוגים. בסדר, בסדר, יש לו... אני רוצה עוד הערה אחת לגבי העניין של יוזמות שיתוף מקומיות. אין ספק שגם מהספרות עולה שה... מה שנקרא In My Backyard Issues, הרבה יותר מוצלחים בענייני שיתוף ציבור גם בעולם הישן. אנחנו מתחילים במכון הישראלי לדמוקרטיה השנה על שולחננו איזשהו סוג של שיתוף פעולה עם עיריות, כדי לקדם את הנושא של שיתוף ציבור בתהליכי קבלת החלטות. אנחנו ננסה להתחיל, אני לא יכולה לומר שיש לנו כבר איזשהו סוג של ניסיון בזה, אבל אנחנו דווקא נלך לעיריות שהן לא המרכז, זאת אומרת יותר פריפריה בדרום וכאלה. הבעיין הזה להגיד שדעתי זה כן מתחיל. עיריית חולון עכשיו מנסחת את חזון העירייה באמצעות פעילים שכאלה, וזה נשמע מאוד מאוד עיריות בארץ, כך שסביר להניח שהתהליך הזה יחלחל גם למטה. מפעיל ואנחנו כבר חורגים מהזמן, אז אני זה ייקח פחות מ-20 שניות. מורד, אמרת אין תקציב פרסום, יש פרסום שהוא בחינם, אם אנשים פה יפרסמו בפייסבוק את האתרים שלך, זה יגיע לאלפי אנשים, אתה רוצה או לא? אני אשמח. אתה אלפי אנשים? לא, אם כל אחד פה ישרוד בפייסבוק, זה יגיע לאלפי אנשים. חלק מהעניין שהגעתי זה באמת יהיה תקציב השקעה לדעת את זה. איך שאפשר. טוב, אני מבקשת אולי משפט אחד לסיכום. אני חושבת שדיברנו הרבה על המחויביות של המדינה והשינויים הארגוניים הנדרשים. ראיתי בעיתוני סוף השבוע התייחסות לנושא של אוריינות פיננסית, של חינוך הדור הצעיר להשתמש נכון בכסף, להשקיע נכון את הכסף, לחסוך וכולי. שמה אפשר להציע כאן אוריינות השתתפות. זאת אומרת, אחד מה, הייתי אומרת, מאוגדי המיומנויות שידרשו בעולם החדש, יהיה באמת היכולת של אזרחים לדעת איזה מידע נדרש להם, איך הוא ממוסגר, מה הם יכולים לעשות איתו, ואיך הם יכולים להגיב עליו או לתת עליו פידבק. ויכול להיות שבאמת כמו שמלמדים היום אוריינות תקשורת ואוריינות פיננסית, יהיה צורך לפתח את הנושא הזה. אז הנה יש לנו איזושהי קריאה לעתיד, ותודה רבה לכולכם.